המגזין משודר בחסות שין גולדשטיין, גלרי טפט, יבוא טפטים וציפויי קיר, מויניל, נייר, טקסטיל, יוטה וקש, בוגרשוב 55, תל אביב, טלפון 03-528-3610. והפעם במגזין, שיחה עם עדנה בוכמן, בת להורים יקים, על היקים של רמת גן. נבקר בקרנבל נוטינג היל בלונדון, הקרנבל הגדול באירופה. ולסיום, ציונות במחתרת, פרק ראשון על המחתרת הציונית בעיראק. לא רבים יודעים שטרם קום המדינה חיה במרכז רמת גן קהילה גדולה של יהודים יוצאי גרמניה, היקים. הם היו סוחרים ובעלי מקצועות בשוק החופשי. עדנה בוכמן, בת להורים יקים, מביאה בספריה ניחוחות מאותם ימים רחוקים. חלקם הגיעו בשנת 36, כאלה שקלטו שהמצב הולך להיות רע. כבר קלטו מוקדם. וברחו. והם התיישבו ברמת גן, גרו ברחוב הרצל וברחוב הקשת, ועליהם אני כותבת. ארץ ישראל קסמה להם. הוריי הגיעו בשנת 39, בדקה האחרונה. במה הם עסקו? הם עסקו בטקסטיל, והקימו כאן מפעל לתפארת שנקרא אלד. אנחנו בבית דיברנו רק גרמנית, וכל הקבוצה שהגיעה איתם לרמת גן, בעיניי הם יקים, מפני שהם כולם דוברי גרמנית. היה דוקטור סקלס, למשל, בן כיתתו של אבא שלי. רבריה רחנות פרחים, היה קפה מעיין, היה קפה הוברמן, היה קפה דונאט. בשעה ששואה משתוללת באירופה. לא דיברו על זה? אני לא זוכרת שאני שמעתי. אני בעיקר זוכרת הרבה מוזיקה. למשל בפנסיון פרנק, אחרי הצהריים בשבת, היו יושבים ואוכלים אוכל כמו בברלין, שניצלי וקרטופל סלט, שטרודל וגלידה וניל. הם הביאו את התרבות הברלינאית לפנסיון. היו בו 8 חדרים עם גינה יפהפייה, בית קפה מקדימה. ובשבת היו באים היקים הרמתגנים, לאכול שם צהריים. אני זוכרת בתור ילדה בת 5 את הניחוח של הפנסיון. זאת אומרת, מאחורי הדלת שנסגרת בפנסיון, את נכנסת לאירופה. זה הביסום של הנשים. זה הסיגרים של הגברים. המוזיקה. בעלת הפנסיון, אני לא יכולה לשכוח אותה, פראו פרנק, היא הייתה עומדת פשוט בדלת ומברכת את כל מי שנכנס. אירופה צעדה לתוך הפנסיון, ובתור ילדה, זאת הייתה הצגה, זה היה קולנוע בשבילי. וזאת מדינה אחרת. תגידי, עדנה, בבקשה, אני תוהה. מה פירוש המילה יקים? מהמילה יקה. יקה. מעיל. מעיל, כן. אני יקה. היקים שלי, חלקם הלכו לעולמם, וחלקם לא הסתדר פה. הם פשוט לא יכלו לקבל את המנהגים של האנשים האחרים. זה היה להם קשה. כשהם עומדים בתור, והם עומדים לפי תור, אצלם תור זה תור.
ומישהו נדחף. זה לא מקובל עליהם. האם חזרו גם לגרמניה? כן. לארצות מוצאם? כן. כן, כי שם הם הרגישו נוח. הם לא חוו את השואה. הם ידעו. הם ידעו. וזה לא ירתיע אותם? וזה לא ירתיע אותם. אמא שלי, שניהלה את המפעל, היה לה קשה מאוד עם השפה. זאת אומרת, הפועלות שהיו יוצאות עיראק ותימן, נאלצו להבין אותה. שפת העיניים שלה הייתה ברורה מספיק. היא לא הייתה צריכה הרבה לדבר. אבא עסק בייצוא, הוא היה איש שיווק. והוא היה איש מאוד שרמנטי. וגם אצלו דיברו העיניים. אבל עיניים רכות. נשים מאוד אהבו אותו. היה לו מבט רך. הוא הביא את התרבות של האסתטיקה, של הספר, של המוזיקה. Die Liebe kommt, die Liebe geht, solange ein Stern am Himmel steht, solange am Strauch die Rosen blühen, wird stets ein Herz in heißer Liebe glühen. היא הביאה את הכללים הנוקשים. מה יגידו? אל תאכלי, את שמנה מדי, את מכוערת. שוחחת איתה משהו, סיפרת לה מה כואב לך? לא, לא, לא. אין דבר כזה. הראית לעבודות שלך? לא, אין דבר כזה. הייתה לנו אומנת בבית. ואיתה היה לי כן... מה שמה? חווה. והיא הייתה נהדרת. אמא אמרה לה, אם היא לא תהיה בסדר, את יכולה... את יכולה לתת לה... להכניס לה איזה פליט. לא, את יכולה להכניס לה איזה פליט. חווה הייתה אישה... שמנה מאוד, והיא יכלה להכיל אותי. ואני אהבתי להיות... להתקרבל. כן, כן, היא הייתה נהדרת. אני שמרתי עם חווה קשר כל חיי. אני משתפת אותה הרבה, מה שאני לא עשיתי עם אמי. ויום אחד, כשהיא כבר מאוד חולה, אני מצלצלת אליה, והיא אומרת לי, עדנה, אני רוצה לפגוש אותך. אני מגיעה אליה בכיסא גלגלים, ואנחנו יושבות בחוץ, והיא אומרת לי, יש משהו שאני צריכה להתנצל בפנייך, שקרה לפני הרבה מאוד שנים, ואני לא יכולה למחוק את זה מהלב שלי. ואז היא אומרת לי כך, את באת יום אחד הביתה, והבאת ציור, ורצית להראות לאמא שלך. ואמא שלך, אמרה שהיא צריכה לנוח. ואת דפקת בדלת של אמא, ולא הרשיתי לך. ואז את רצת מסביב לחדרים, ורצתי מסביב אחרייך, והרבצתי לך על, על הידיים, על הזרועות. הרבצתי לך ואת צרחת נורא. ואני לא יכולה לשכוח את הצריחות האלה, אז אני מבקשת שתסלחי לי. אמרתי, אבל למה את מספרת לי את זה עכשיו? אז היא אומרת, אני רוצה שתדעי, מקום שלא נפתח לך, אל תיכנסי בו. עדנה, איך הסתדרת עם הדיסוננס, העולם היקי, המוקפד, הממושמע, הצייטני, לבין גן ובית ספר ישראלים, שזה יותר חופש, כל האווירה השונה? הייתי שקופה, זאת אומרת, מאוד ממוצעת, פחות מהממוצע. השתדלת לא להתבלט? ממש. שלא יגעו בי. הייתה לטיפה? הייתה נשיקה? לא, זה אצל היקים אין. אם הייתה אי פעם איזושהי הבעת אהבה, זה בא מהפועלות במפעל. הפועלות אצלנו, העיראקיות, תמיד היו להם סוכריות בכיס. ואני בתור ילדה קטנה ושמנה, הייתי רצה בין הטורים. אני מקבלת תמיד איזו סוכריה, וליטוף על הראש. ואני נמשכתי לזה כמו מגנט. לא קיבלת את זה מאבא? מאבא קיבלתי כשהייתי הולכת איתו לחלק את החליפות בחנויות. בעלות החנות, כדי למצוא חן בעיניו, היו מספרות לו כמה הבת שלו נחמדה. זה לא מאבא. והייתי יכולה לקבל איזשהו ליטוף. היינו נוסעים להחליף את המשמרת בפרדס קץ. אני נוסעת איתו לבד באוטו, בלי ביקורת, בלי איך את יושבת, בלי מילה, אבל יש שם אהבה. ואלה רגעים של חסד.
שלחו אותי לשמחתי הרבה לשוויצריה. ואני מגיעה ביום הראשון לפנימיה, ויש מנהלת שרואה אותי ואומרת, איזה עיניים יפות. ופעם ראשונה מישהו מזהה אותי, מישהו רואה משהו. והיא אומרת לי, חוץ מעברית את מדברת עוד שפה? אז אני אומרת, כן, גרמנית ואנגלית. והמנהלת אומרת, איזה בחורה מוכשרת. אחר כך אני מבקשת מהמנהלת לקרוא לי בערב כשיש חדשות. כי כישראלית אני רוצה לדעת מה מתרחש. וגם זה מוצא חן בעיניה. תוך חצי שנה נבנה לי איזשהו עמוד שדרה. כי עד אז אני אפס. כשהייתה בת 80, הלכה אימי לייעוץ פסיכולוגי. דברים רבים לא היו ברורים לה בקשר להתנהגות ילדיה, וניסתה לפתור את אשר הציק לה. כשחזרה מאחת הפגישות, לראשונה בחייה, היא העבירה כף ידה על ראשי. התאבנתי. משחר ילדותי ספגתי אלבונות. את מרושלת, את מכוערת, את שמנה. וכך כל עלייה על מוזניים, כל תנודה בסקאלה, מחזירה קולות מהעבר. אני שמנה תמיד. כשהעבירה כף ידה על ראשי, כבר הייתי רזה. אבל בתוכי גאה אגם של אלבונות. זה עוד כואב. כי הייתה אישה, בעצמה אישה מוכה. מה יכול ילד לעשות מול אישה שלא יודעת? היא באה מחינוך נוקשה, והיא לא ידעה אחרת. סלחת לה. בוודאי. אבל אני אומרת, אני סלחתי מהראש. והדמעות הן הרגש. ועכשיו שאני קוראת את זה אחרי כל כך הרבה זמן, אז יש לי רעד. פעם בשנה, בסוף אוגוסט, יוצאים תושבי לונדון, שחורים, לבנים, צעירים ומבוגרים, לחגוג בקרנבל הגדול ביותר באירופה. נוטינג היל קרנבל. הקרנבל נולד בטרינידד בסוף המאה ה-19 לציון שחרור העבדים מאדוניהם הלבנים. המאגרים מהאיים הקריביים שבאו לאנגליה בשנות ה-50 הביאו את הקרנבל למערב לונדון. בשלושת ימי הקרנבל מוצפת לונדון המוני תיירים מכל רחבי העולם. 2004 Carnival is a Christmas for black and white. Enjoy yourself, not to kill one another. Enjoy like a Christmas.
be I'm challenged by your size. When you start to roll it, me and you will mash up paradise. When I look into your eyes, a tidal such a rise. I want you to kill me with no ties, but girl, you want my prize. Wind up and roll it, boy. Make the gongs a shake, girl. Jiggle it, control it, boy. Make the gongs a shake, let me jack it up and pull it, boy. Make the gongs a shake, not even this wall can hold it, boy. Give them your love, you tell them I love you. Cock it up and show them what you can do. Anything slim girl do, tell them you can do it too. Hey, you want to jump and spread, a fat girl could do that too. You want to whine and head, a fat girl could do that too. You want to flick and bed, fat girl could do that too. Put your foot behind head, fat girl could do that too. יהדות עיראק הינה יהדות עתיקה בת כ-2,500 שנה. רוב התקופה היה מצב היהודים יציב, אם כי נחשבו נחותים ביחס למוסלמים. היהודים הקפידו מאז ומתמיד על חינוך בניהם, והשכלתם הייתה גבוהה ביחס למרבית האוכלוסייה. רבים מהם היו בעלי מקצועות חופשיים, סוחרים, ונמנו על הפקידות הבכירה. ובכל זאת נאלצו להקים מחתרת להגנה עצמית וללימוד עברית. המחתרת הציונית בעיראק הייתה אחת המחתרות המפוארות בתולדות המחתרות מחוץ לארץ ישראל. בעצם זאת מחתרת שאולי היה לה הישג הגדול ביותר, מפני שלדעתי הודות למחתרת הזאת קמו 90% מיהודי עיראק ועלו ארצה לפני מבצע עזרא ונחמיה, וגם עם מבצע עזרא ונחמיה. המחתרת הציונית בעיראק בעצם לא הייתה הציונות הראשונה בעיראק. קדמה לה עוד בשנות ה-20 ניצנים של פעילות ציונית. היה המורה אהרון דוד ססון, שהוא בעצם הקים בית מדרש למורים לשפה העברית, לימד את השפה העברית. היו גם עיתונים ציונים, היה גם מועדון ציוני, אבל עם קבלת העצמאות על ידי עיראק
נפסקה הפעילות הציונית והייתה אסורה בכלל לפי החוק. וב-1941, אם אנחנו נחזור, היה פוגרום ביהודי עיראק כתוצאה מהפיכה פרו-נאצית בעיראק. זה היה באפריל 1941. נהרגו כ-170, מאות חנויות ומאות בתים נשדדו, ומאות אנשים נפצעו, נשים נאנסו, וזו הייתה טראומה בתולדות יהדות עיראק. ואז הייתי נערה וחונכתי בבית ספר ממשלתי, חינוך לאומני, וחשבתי אני עיראקית לכל. עד שנת 1941. באותו ערב אני זוכרת, ערב חג, יושבים, שמחים, הילדים משתוללים בבית, ואז שמענו צעקות. צעקות מכל עבר, ואז השכנים הערבים קראו לאמא ואמרו לה, בואי עם הילדים שלך. יצאתי עם האחים שלי דרך הגג, מגג לגג, ואז היינו באחד הבתים של הערבים, כל המשפחה. לאחר 24 שעות, צלצקות וכל מיני שמועות, חזרנו הביתה. חזרנו הביתה והבית היה ריק. אין בו כלום. יש ניירות שצריכים באמת לאסוף אותם מהרצפה. אבל לא ארון ולא מיטה ולא כלום. בזזו את הכל. לא היה מספיק בזה. ואחר 10 ימים גם ידענו שאת החנות של אבי בזזו. ואז נשארנו משפחה 9 נפשות. ללא כלום. ואז התעוררתי. מה אנחנו עושים? איפה אנחנו נמצאים? נזכרתי שאבא כל ערב פסח אומר, בשנה הבאה בירושלים. ירושלים, ירושלים, אבל אני מתחילה להכריח מה זה, מה אני עושה פה. כי החלטתי, זה לא ארצי, זה לא מולדתי, זה לא מה שחשבתי. לאחר הפוגרום קמו צעירים בבתי ספר היהודים, אליאנס ושמש, והקימו אגודה, קראו לה אגודה להצלה, של נוער ההצלה, שהם אמרו אנחנו צריכים ללמד את היהודים להשתמש בנשק, כדי שאם פעם נוספת יהיה פוגרום, אנחנו נוכל להגן על עצמנו. הסתרקתי לתנועה, כמובן מטרותיה של התנועה הייתה ללמד עברית, ללמד להשתמש בנשק, עזרה ראשונה לשעת הצורך, והמטרה העיקרית, עלייה לארץ. והתחלתי לאחר בלילות, באמא שומרת את ביתה מכל משמר, אני מסתכלת, ולא יודעת מה קרה לי. יום אחד אמא מזמינה אותי לשיחה, היא מדברת אליי ואומרת לי, אני רואה אותך שאת כל כך טרודה, מה איתך? אולי איזה בחור שווה את ליבך. האמיני לי, בי נשבעתי אני אעזור לך. רק תאמרי לי ביתי, מה איתך? שאמרה לי בחור שווה את ליבך, מאוד מאוד נסערתי. ואמרתי, אמא, באמת את צודקת. יש לי על מה לספר. לא על אהבה. אמא נרגעה, כי אהבה זה עוד קין. לכל המשפחה, לא רק לי. אז אמא נרגעה, ואז אמא אומרת לי, ספרי לי ביתי, בי נשבעתי, לא יזיק לך, אני אעזור לך. אמרתי לה, שמעת שקמה תנועת מחתרת, הסתרפתי אליה, וכמובן לעזרתך אני מצפה. אמא שמעה זאת, והיא החבירה, והיא כעסה עליי, ואמרה לי, לא, לא, אני לא מוכנה, אני לא יכולה. איך אני אוכל לעזור לך בדבר כזה? איך אני אסתיר מאביך את כל הפעולות שאת אומרת, את עושה?
ומה יהיה עם הקרובים? אני לא אוכל לעזור לך. כאב לי מאוד. ראיתי את אמא כל כך קשה לה, באיזה מצב, אבל לא יכולתי אחרת. אמרתי לה, אמא, את סולחת לי, אני מבינה אותך, אבל אני חייבת להמשיך את דרכי. זכור לי יום אחד מישהו מלווה אותי ומרחוק ראיתי את אחי, ואז אני מסתכלת, זה אחי. אני אומרת לחבר שמלווה אותי, צעד קדימה, אחי. אז הבחור רץ קדימה ואני הלכתי הביתה. הלכתי הביתה, אמא יודעת מה שמתרחש. אני אומרת לאמא, אחי ראה אותי. ראה אותי עם חבר, אבל פתאום הוא נכנס. הוא אומר לה, ראיתי את ביתך, היא מסרחת את דרכיה. היא לא שומרת על כבוד המשפחה. ואז אמא הייתה מאוד פקרית. והיא אומרת לו, מה? איך אתה מדבר על אחותך? ערבי רדף אחריה, והיא חוצה את הרחוב, ואתה לא ניגש אליה. איך אתה מדבר? למה לא ניגשת אליה? למה לא דיברת איתה? אז הוא השתתף, ולא ידע מה לעשות. היא אומרת לו, אתה יודע, מהיום והלאה, את החינוך שלה, אני אחראית את החינוך שלה. עליתי ארצה בדרך בלתי לגלי, כמובן ביבשה, בים ובאוויר. עליתי עם הסמלתי, אבל היו לי שני צמידים קטנים ביד ועגיל באוזן. לא יותר מזה. אמרתי, שלום לא אמרתי לאף אחד מהמשפחה. אני כתבתי את הספר הזה, ממש הם סיפורים אמיתיים, סיפורים שהרגשתי אותם על בשרי, לא רק אני. זה מדבר על כל נערה שהצטרפה לתנועת מחתרת. זה מדבר על כל בחור שהצטרף. בארץ ישראל, הם שלחו שלושה שליחים. הייתה כוונה גם לארגן תנועה ציונית וגם להקים ראש גשר כדי להציל יהודים ש... בזמן המלחמה ברחו ממזרח אירופה ומצבא אנדרס. וככה הגיעו שלושה שליחים לעיראק. דוקטור אנסו ציריני, שהוא היה שליח מיועד לחינוך ציוני. שמריה גוטמן, איש נען, שהיה מיועד לארגן עלייה. ועזרא כדורי מקיבוץ מעוז חיים, שהיה מיועד לארגן הגנה יהודית בעיראק. ככה קמה המחתרת הציונית בעיראק. סוף פרק א', בפרק הבא על מבצע עלייה מחתרתי משדה תעופה בבגדד. המגזין משודר בחסות שין גולדשטיין, גלרי טפט, יבוא טפטים וציפויי קיר, מויניל, נייר, טקסטיל, יוטה וקש, בוגרשוב 55, תל אביב, טלפון 03-528-3610.